אז שלום לכם. קודם כל אור אנג'לייט לא נמצא פה, קוראים לו אור למי שלא יודע, ואני בלו לייט XBL אח שלו, ושהוא יגיע אנחנו נצלם את הפרק הראשון. אני נמצא פה עם אלמייטי אלב שהוא גם יהיה בפרק הראשון. תגיד שלום אלמייטי. שלום. ויש לנו פרק, יש לנו כבר את הטקסטים לפרק הראשון, יפה. ואלברט. ויש לנו את הדף הזה. עכשיו קודם כל הסדרה, למי שלא ראה כבר את האינטרו בדיסקריפשן, הסדרה תהיה על קונטר סטרייק. סתם, לא סטים, לא כלום. זה סתם קונטר סטרייק רגיל, הורדתי את הוורזון, כאילו מעפן כזה, סתם. CS קוראים לסדרה, CS למי שלא יודע זה קיצור של קונטר סטרייק. אם נגיע ל-30 סאבסקרייבים, אז אנחנו נעשה הרבה יותר טוב מ-CS. אפילו באטלפילד וכל אלה, היה לנו הרבה ערוצי גיימינג. אולי אני אצליח, אני לא זוכר את השמות, אם אני אמצא זה יהיה בדיסקריפשן. עכשיו קודם כל, שהוא יגיע, אנחנו נצלם את הפרק הראשון של CS, שזה קונטר סטרייק, זה יעלה או מקסימום עוד יומיים, ואם לא, אז זה יעלה בשבת, כי לא בטוח שנצלם היום, הוא יכול להגיע מאוחר. אז יאללה, ביי. 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일